תניה, תודה רבה. תלחץ גז, בבקשה. דוד פליטה, הדוד של חברת רמוס, חברה אוסטרית שמתעסקת עם שיפורים של הרכב, בסדר? זה לא חוקי, הדוד הוא לא מקורי, אתה תצטרך להחליף אותו להחזיר לחלק המקורי, בסדר? הרעש שזה יוצר גורם לפגיעה משמעותית בחיים ובאיכות חיים של תושבים. אז אנחנו יוצאים למשמרת לילה, ביחד עם שוטרים ומתנדבים של אגף התנועה, למספר כבישים שבהם אנחנו נאכוף עבירות בריונות ומסכנות חיים, עבירות של כלי רכב משופרים או כלי רכב שגורמים להרעשה בכבישים שפוגעים באיכות החיים של התושבים. בדיוק, הרכב השלישי, אתה תראה רכב אפור. שומע, לך תשמע. יש פה אנשים שבשעות מסוימות מנסים ללכת לישון, זה חלק מהעניין. כל שעון חיצוני, כל דבר שהוא תוספת, הוא אסור, אסור, אתה מפרק אותו, שום דבר לא יהיה מחובר פה. המהירות שלך היא מהירות חריגה, הכביש הוא כביש מרובה בתאונות דרכים. כשאני בודק את הרשאות נהיגה שלך, אני רואה שיש לך עוד שתי עבירות קודמות בשנת 2020. עכשיו, בנסיבות האלה אני פוסל לך את הרישיון נהיגה לחודש.